חמישה ימים לאחר האסון השיטפון בנחל צפית, היום מתקיים כינוס מיוחד של המכינות הקדם צבאיות. בימים האחרונים, לצד אסון הכבד, המכינות הקדם צבאיות נלחמות מלחמה נוספת, מלחמת תדמית, באחד המפעלים החינוכיים הכי ערכיים שיש בישראל. מתקפות מכל עבר, וצריך לומר שלאירוע הזה פתאום יש גם אבא וגם אמא, גם משרד הביטחון וגם משרד החינוך, שכנראה שכחו קצת את מקומם בתמיכה ובחיבוק. איתנו באולפן הערב שניים, עמיחי שיקלי, מנהל המכינה הקדם צבאית תבור. ערב טוב לך. ערב טוב. וערב טוב גם לבר ובן, קצין חילוץ במילואים ב-669. גם איתך אנחנו רוצים לדבר על האירוע הזה. עמיחי, אני מבין שהיום ביקרת במכינה, ופגשת שם גם את המשפחות וגם את הצוות החינוכי. בוא, שתף אותנו בהתרשמות שלך. אז קודם כל, אני ראיתי מכינה שנחושה להמשיך ללכת קדימה, להמשיך את המחזור הבא, להמשיך את הפעילות על אף האירוע המאוד מאוד קשה. אשר למשפחות, כמובן זה שיבה, אבל, חיבוק, אלה הרשמים. תקן אותי אם אני טועה, אבל מאז האסון צוירה מעין תמונה, מצוירת מעין תמונה, בעיקר בתקשורת, של כשל כל כך גדול שמשליך על כל מה שקשור למפעל החינוכי הזה שנקרא מכינות קדם צבאיות, שצריך לומר, הוא ערכי מאוד, הוא חשוב מאוד, הוא ציוני מאוד, וקצת מר מדי שאסון כבד נפתח על הכל. כן, אני חושב שהמילה משבר בעברית קשורה בלידה. כל משבר יכול להסתיים או באיזשהו, נקרא לזה שיתוק, או בלידה וצמיחה. אני כולי תקווה שמתוך המשבר הזה, וזה ללא ספק משבר, מפעל המכינות ידע לצאת קדימה טוב יותר, מחוזק יותר. אני לא חושב שהאירוע הזה הוא תמונת המצב הגורפת לכל מה שזה הנורמה וזה הסטנדרט, ובוודאי שאחד הלקחים המרכזיים שצריכים להיות פה, זה איזשהו מערכת בקרה חיצונית שצריכה להיות קצת יותר יעילה, כי כנראה שבסופו של דבר ארגונים לא יכולים את הבקרה לעשות על עצמם. זה אולי הלקח המרכזי שנובע מתוך הדבר, והדבר הזה כן היה חסר. אוקיי. בר, אתה, אני מניח, עקבת אחר החילוץ הדרמטי הזה. תגיד, תנסה להכניס אותנו, את צופינו, לרגע הזה שהמסוק יוצא לפעולה, עמוס בכל הצוות, בכל המחלצים, הנקודה הזאת שמגיעים מעל מי שצריך לחלץ אותו, כל הירידה בחבלים, תנסה לתאר לנו את הדרמה הזו. קודם כל, היחידה נמצאת בכוננות 24/7, וצריכה תוך 15 דקות להיות מוכנה לכל תרחיש שהוא. אנחנו לא יודעים שאנחנו הולכים להגיע לשיטפון, ברגע שאנחנו מוזנקים אנחנו מגיעים ללא נודע. כשמגיעים לשטח בעצם מגלים לאן מגיעים, או תוך כדי הטיסה. גם מה שקרה שם בשיטפון, בגלל שהכל נורא דינמי, אז בעצם כל נושא החיפוש והאיתור הוא חלק חשוב, הוא חלק מקדים וחלק חשוב בחילוץ, וכמובן כשמזהים, אז... כן, אבל תקן אותי אם אני טועה, היחידה פועלת בעיקר בחילוצים של תאונות דרכים, פינוי פצועים ממקומות קצת מאתגרים. שיטפון זה לא ה-DNA הטבעי שלה. אז קודם כל, המטרה העיקרית של היחידה ומשימתה היחידה זה חילוץ טייס נוטש בשטח אויב. עם השנים, מפאת המצב... קיבלה הסמכה אזרחית גם. הסמכה גם אזרחית, גם תאונות דרכים, גם שיטפונות, גם בעצם הכל. היחידה בעצם יודעת לתת מענה לכל תרחיש שהוא שיהיה, בין אם קרבי, בין אם לא. עמיחי, איך משפיע האסון בסדר גודל כזה, למשל, על האמינות שנותנים החניכים במוסד, במוסדות בכלל, משרד חינוך, משרד ביטחון? כן, זה ספק שזה מעורר. החניכים הם בסערת רגשות, היו בעיקר גם בתחילת השבוע, ועשינו איזשהו, הבאנו איש מקצוע לשיחה, ובהחלט שמענו קולות ש... קצת פחות מובן מאליו, כיום נסמוך מה שנקרא על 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 המבוגרים. והאמת היא שמה שאמרתי להם בהקשר הזה, שאני חושב שזה דווקא דבר נכון לפתח את החוש ביקורת הזה כלפי סמכות. סיפרתי לך גם בקצרה על אירוע שאני ביומי הראשון כמפלג אימונים של סיירת גולני, בדיקת ציר לאיזשהו מסע, משהו נראה לא כמו שצריך. המפלג אומר לי, יהיה בסדר, לא תהיה בעיה, מגיעים ליום החצייה של אותו ציר,
אירוע מאוד קשה, כמעט ונהרגים לי חיילים מול העיניים, מאז אני אימצתי את העניין הזה, ואני חושב שאם החניכים למדו מזה הטלת ספק, זה שיעור שהוא, שהוא שיעור כדאי. כן, בר, קיימת איזשהו כנס רפואי ייחודי וראשון, צריך לומר, שכלל בין היתר קיבוץ של כל יחידות ההצלה בישראל, שתף אותנו קצת בתובנות משם. אז זה כנס שהולך לקרות ב-22 במאי, ובפעם השנייה זה כנס שנתי, ובאמת הכוונה להוות ארגון גג לכל היחידות שעוסקות בהצלת חיים במדינת ישראל, אם זה מד"א, אם זה הצבא, אם זה יחידות התסה אזרחיות, היחידה המוטסת של, של מד"א. זה מין סיור בוחות, או מטרה שאולי לאחד את כולם? לא, כן, לא, לאחד, לא, זה לא, זה, לא, זה לא יקרה, זה, לא, זה גם לא מתוקף תפקידנו, אנחנו באים לארגן ארגון גג ושיח שייצר שיתופי פעולה, אישור קו בבית ההחלטות, בבית המכשור והחדשנות, דיברו על כטב"ם עם כלי טייס בלתי מאוישים ושילובם בחילוצים, אז גם על זה אנחנו הולכים לדבר. כן, בחילוץ האחרון נזקקו למסוק רב שיסייע בחיפושים. אגב, צריך לומר, גם ברגעים אלה עדיין מתנהלים חיפושים אחר אדם נוסף שכנראה נספה באירוע הזה. אני רוצה להודות לשניכם, עמיחי שיקלי, תודה רבה, וגם לך, בר ראובן, שאתה תהיה עני בעבודה ושאתה תמשיך להפרות את הנוער שלנו כמה שיותר. תודה רבה לשניכם.